היי ליידיז, למי שלא מכיר אותי, אני דוקטור לימור בלוקמן, שמחה מאוד מאוד להיות איתכם כאן. אני סקסולוגית ויועצת זוגית עם התמחות ב-Wellness ו-Well-Being, כל מה שקשור בחיים זוגיים, מיניים, אבל גם באופן כללי ב-Wellness, בחיים טובים ובריאים. אנחנו פותחים כאן ערוץ חדש בתוך הערוץ היוטיוב הזה, שמתעסק בכל מה שקשור אליכם כאן, לנשים, והוא נקרא Womanly. אנחנו נציע כאן עצות וטיפים ונענה על כל השאלות שלכם, וגם נקבל מכם עצות ושאלות וננסה לתת לכם מענה לכל מה שאתם מעוניינות לדעת. ואני מקבלת כאן המון שאלות ובקשות בנוגע לכל מיני שאלות וככה ספקות בנוגע לכל מיני דברים שקשורים להתנהלות זוגית מינית, וגם שאלות שקשורות ככה להתנהלות רגשית ו ככה חוסר מענה בנוגע לכל מיני דברים שקשורים להתנהלות כללית ככה של האור, של דברים שקשורים לתפקוד תזונתי, לתפקוד רגשי, לתפקוד שמושפע מכל מיני דברים רגשיים, ואיך הוא משפיע על התנהלות תפקודית, תזונתית, דברים שמתבטאים על פני האור או על פני התפקוד המיני והזוגי בעקבות כל מיני דברים רגשיים. אנחנו ניתן מענה לכל הדברים האלה כאן בערוץ הזה, וכבר ממש אנחנו מתחילים. אני אשמח נורא שתצטרפו אלינו ותירשמו ותלחצו סאבסקרייב ולייק, ושתוכלו לקבל מענה שבועי ואולי אפילו יותר לכל השאלות שלכם. אנחנו כבר נתחיל ממש בשבוע הקרוב לתת מענה לכל השאלות שלכם, וכל דבר שיעלה אנחנו ממש נתכתב ככה ונענה בהמשך לשאלות שלכם. אני אשאיר כאן את האפשרות להתכתב איתי, וכמובן בהמשך לפוסט הזה אתם תוכלו להשיב ממש על הפוסט, אבל אני גם אשאיר את הכתובת של האתר וגם את המייל הפרטי שלי, ככה שתוכלו לקבל מענה ישיר ועקיף לכל הדברים האלה, גם כאן וגם באופן ישיר בפוסטים הבאים. בתוך הפוסטים הבאים, זאת אומרת בתוך הווידאו הבא, כל פעם מחדש, ואנחנו נוכל ככה לשחק פינג פונג ולקבל, לתת לכם תשובות לכל השאלות שלכם. הערוץ הזה, Womanly, בנוי במיוחד בשבילכם ובאופן אקסקלוסיבי רק עבור ציבור הנשים. אני ממש ממש שמחה לעשות את זה, זה פרויקט ייחודי מיוחד רק בשבילכן. קחו, take advantage of it ותעשו שימוש בזה, זה במיוחד בשבילכן. כל שאלה היא אפשרית ורלוונטית, אל תנסו לסנן ואל תחשבו שזה לא רלוונטי, הכל רלוונטי. גם זה נשמע לכם לא קשור לנושא, זה קשור. אם זה קשור לנשים, זה קשור לכאן, ל-Womanly. אז אני ממש נרגשת ושמחה, ואתן מוזמנות. הנושא הקרוב יהיה קשור לטעמי לבריאות וגינלית, ולכל מה שקשור לאיך אנחנו מונעים, איך אנחנו שומרים בעצם על בריאות וגינלית ובריאות נשית, מה שנקרא, בלי לעשות שימוש בכדורים, לשמור על משהו, בריאות סדירה ותדירה, בלי לעשות שימוש בתרופות, לשמור על הדבר הזה באופן סדיר, בלי ללכת לרופא ובלי להשתמש בכל מיני דברים פרמקולוגיים, אלא בעצם במשהו שהוא סדר ודרך חיים. איך עושים את זה? איך אפשר לשמור על זה? ואיך אפשר לתפקד באופן סדיר ולשמור על מיניות ובריאות וגינלית ונשית, בלי לעשות שימוש בתרופות, בלי ללכת לרופאים כל הזמן, ולהיות שמחות, מאושרות ורגועות ובגוף שלנו, בלי לעשות שימוש בדברים האלה. אתם מוזמנות לעקוב ולשים פעמון כדי שלא תפספסו שום אינפורמציה שמגיעה אליכן, ואני מחכה וקוצר רוח שתצטרפו אלינו. Womanly, זה כאן בשבילכם וכבר מתחילים. See you soon.